הפלסטיני בלגן ביניהם, גם טורקיה עכשיו שהם עושים בלגן עם ישראל, המתח הזה עם ישראל, וכדי שהיהודים יפסיקו להישאר שם, בטורקיה יש תומה קשה מאוד, והקדוש ברוך הוא יסתפך את טורקיה כמו בסוריה, חכו רגע לדעת, יסתפך את טורקיה כמו סוריה, בדיוק יסתפך אותה. אז יש שבונו שבורא עולם, איך הוא בונה את מלאכים יפים, כשישבון עם טורקיה להביא להם ישראל, סיבה פה מה קורה. מה, בגלל מה שקרה, למה סליחה, מה סליחה כל כך חשוב, יהרגו אנשים בגלל סליחה, יחייבו את העולם בגלל סליחה, ואטום בעולם זה מבקש, זה התנצלות. מה כל כך הפעה את ההתנצלות? המילה התנצלות כל כך חשובה לטורקים האלה. מה תעשה בזה? מה זה יעזור לך בזה? זה מהלך של בורא עולם שהולך לגמוע עם טורקיה. שבורא עולם יגמוע גם עם טורקיה. יהודים יעזבו שם את כל טורקיה, יעזבו את כל המסחרה, כל הבלגן שיש שם, שבלגן שאתה נשמע אותי מה קורה שם. יבואו מטורקיה לישראל, וגם טורקיה יסתפך עם עצמה, יסתפכו טורקיה. גם באירופה תיפול הכלכלה עוד יותר, גם באמריקה, הדולר עולה, יורד, עולה, הכלכלה באמריקה אין לה תקנה. מתחילים לספר סיפורים, כותבים פה, כותבים פה, עושים פה, יש הרבה מקומות עבודה, אין כלום, הכל סיפורים, הכל תרגיל כדי להגיע את העם, שלא ייכנס לפאניקה, שלא יטפלו על ההפגנות באמריקה. אז בורא עולם, אין על הקדוש ברוך הוא. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל עושה לטובה. אנחנו צריכים להבין שכל מה שקורה בעולם כולו, הכל לטובת עם ישראל.